מעניין אותך, אני כרגע בדרך למינויים והולך גם לאחר אותם בגלל שהם מעקבים אותי פה. על הכיפה, אתה יכול לצלם ולהגיד שאני נותן לך את האישור לאחר למילואים. מה השם שלך רק? שאני יודע להגיד למפקד? יש לך טאג? הנה, בוא ניתן לך את הרישיון נשק שלי, אם זה עוזר במשהו. איקף בעולם. ממש ככה. בטח. גם להקים אותנו על הרוב. אתם מתבלבלים, אתם מתבלבלים מהאויב. רישיון נשק. מתבלבלים מהאויב, כך. בבקשה, אתה רוצה לבדוק? זה. כן. רוצה להסתכל? מה זה? בבקשה, הוא ביקש תו. לא, לא תצב, תן את התעודה שלך. אין תעודה. רישיון, משהו. אין. איך קוראים לך גם, החייל השני, השוטר השני שמעכב לנו? לוחם. לוחם. איך? גולן בר לוי. אני גם הייתי לוחם, לא עשיתי כאלה דברים. טוב, מעקבים אותנו לקראת המילואים שלנו, סבבה. כן, כשאני הייתי לוחם... אתה יודע, כשאני הייתי לוחם בחיים לא חלמתי להילחם נגד העם שלי, במיוחד בתקופה כזאת קשה. נעים, אתה אוכל את הלוקשים של המפקד, בן אדם בן 30 אוכל לוקשים שהאויב פה והבעייתים פה זה היהודים. ערבי, תן לו לעבור. הערבי תן לו לעבור, והנה, ויהודים בדרך למילואים אתה מעכב אותם, אתה מבין? אוכל לוקשים של כל מיני פוליטיקאים. תוריד את המצלמה בבקשה, תוריד עכשיו, שאתה לא יכול לצלם. מי זה חיים? מילואים. אנחנו בדרך למילואים, גבר. היה כאן בלגן ביומיים האחרונים, ומפריעים פה לתפוס את המחבל. וואלה. מעניין. מעניין מאוד. כן, אני רואה כאן עכשיו שיש כאן הרבה... מה, קמת לפנות בוקר... וואלה, בדרך למילואים, כן, לכן... כן, אנחנו בדרך למילואים. אני בא לשרת את המדינה עכשיו, אני הולך למילואים. לא יודע למה תופסים אותי כאן. יפה. שתינו רוצים... ולערבים אתה... אפשר את הכרטיסים שלנו? אפשר את התעודות גם? לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב. תעשו חיים. תמשיכו להילחם נגד... תשמרו עלינו. יש לנו אויב משותף, יא מפגרים.